שלום, בסרטון הבא אנחנו נגדיר קמירות, קהירות, פיתול, נגיד איך אנחנו מוצאים ומאפיינים נקודות שחשודות כפיתול. אז טוב, בוא נתחיל. בוא נתחיל דווקא עם ההגדרה של קמירות, שיש כאלה שמגדירים אותה בתור קמירות מלמעלה. עוד מעט תבינו למה זה מלמעלה. אז אם אני דווקא מתחיל, אם אני דווקא מסתכל על הקהירות, דווקא בקהירות אני מצפה מהמילה קערה, אבל דווקא פה האפיון של קערה היא דווקא מאפיינת את הקמירות. ובאיזה מובן היא מאפיינת? אם תשימו לב, אמרתי גם קמירות מלמעלה, אז תשימו לב שבנקודות פה, בצורה של קערה, הנקודות אז נמצאות מעל המשיק. אז צריך להגיד שנקודה היא כמורה אם היא נמצאת עם המשיק בנקודה, אם הפונקציה נמצאת מעל המשיק. זה אחת ההגדרות הפרטיות שאפשר לתת. ואם כך הגדרתי את קמירות, אז את קעירות, שיש כאלה שקוראים לזה קמירות מלמטה, עכשיו האפיין שלה מלמטה, אז זה בדיוק הפוך מקערה. אגב, אנחנו בקעירות מצפים למשהו כזה. זאת אומרת, ששימו לב, הנקודות פה, מה שמאפיין אותם, שהן נמצאות מתחת למשיק. אז פה זה F מעל המשיק, שמאפיין כאן את הנקודות, דרך להגדיר את זה. יש דרכים יותר שלא דווקא מדברות על העניין שיש משיק בנקודה. בואו אנחנו נתרכז אבל בנקודות שיש בהם משיקים, וככה אני אגדיר את זה. אז אם יש לי משיקים, זאת אומרת, יש נגזרת, אז הקמירות, האפיון שלה הוא שהנקודה, אני אגיד שהיא כמורה אם היא נמצאת מעל המשיק, והקהירות היא מ-F נמצאת מתחת למשיק. והקערה הפוכה מאפיינת יותר את הקהירות, והקערה מאפיינת את הקמירות. ועכשיו, מה זה פיתול? פיתול זה פשוט מעבר, זה מעבר מקמירות לקהירות, או הפוך. זאת אומרת, או מקהירות לקמירות. זה נקודה שקורה במעבר מקמירות לקהירות. זאת אומרת, אם אני מדבר משמאל קמירות, אמרנו קמירות זה מעל המשיק, אז נגיד משהו כזה. ואז אני רוצה שזה יהיה קהירות, שזה יהיה מתחת למשיק, שזה יהיה משהו כזה. זהו, זה, הנה זה נקודת פיתול, כן? כי אתם רואים, היא עוברת מ... אמרנו, קמירות לקהירות. אז הנקודה עצמה היא נקודת פיתול. אוקיי, זה האפיונים של קמירות, קהירות ופיתול. אוקיי, עכשיו השאלה היא, אוקיי, אני מקבל פונקציה, אני רוצה לאפיין אותה. אז מי הנקודות שחשודות כפיתול, שמעבירות אותי מקמירות לקהירות? או הפוך. אז התשובה לדבר הזה היא או נקודות שיש נגזרת שנייה והנגזרת השנייה שווה 0, או נקודות שהן לא גזירות. שבו לא גזירות, שוב, זה הקצה הזה של שורשים, זה מופיין לשורשים וטריגונומטריות הפוכות, או נקודות פיצול. ונגזרת השנייה שווה 0, זה כמו שזה נשמע, נגזרת השנייה שווה 0. נקודות אי הגדרה הן לא נקודות פיתול, כי הן פשוט לא מוגדרות, אז הן יכולות להעביר לי מקמירות לקהירות, אבל הן לא קיימות, אז אני לא יכול לקרוא להן פיתול. ואיך נאפיין, כן, עכשיו נשאל שאלה, איך נאפיין נקודות שחשודות כפיתול? כי אולי הן לא פיתול, זאת אומרת רק חשודות, והן יוצא שהן לא פיתול. איך אני כאילו יאפיין אם הן כן פיתול או לא פיתול? אז בתשובה פה, הדרך המומלצת היא לעשות טבלת ערכים. ובטבלת ערכים עושים את הדבר הבא. נכניס את כל הנקודות שחשודות כפיתול, שזה נגיד, בוא נקרא להם x1, x2 וכן הלאה. אתם יודעים מה, אם מקודם קראנו ב... קראנו בחשודות כקיצון, x1 ו-x2, אז בוא נקרא להם אחרת. אז מה שלא תרגישו נעלבים. אז במקום זה, בוא נקרא להם L1, L2, בסדר? L1, L2,
ומה עוד אני אכניס? את כל הנקודות היא הגדרה. עכשיו, למה הנקודות היא הגדרה? אמרנו, הם לא יכולים להיות פיתול, כי הם לא קיימות. אז למה היא הגדרה? כי, שוב, הנקודות היא הגדרה, מה שיכול לקרוא איתם, זה שהן יכולות לשנות לי מקמירות לקהירות, בלי להיות קיימות. כן, שעוד ישנו לי מעומת מראה איך אני מאפיין את הנקודה, אבל הן יכולות לשנות לי מקמירות לקהירות, ואז הן לא קיימות, אבל כשאני אבחר את הנציגים, זה מאוד חשוב שאני אכניס את הנקודות היא הגדרה, אולי, אחרת אולי אני אקח נקודות בנציגים לא מתאימים. לא מתאירו את זה בתוך הטבלה. אז הנקודות היא הגדרה, בוא נקרא להם, אמרנו, Z1, Z2 וכו'. אוקיי. ונציגים, מימין ומשמאל לכל נקודה, בסדר עולה, בצורה הבאה. זאת אומרת, אני לוקח את הנקודות משמאל לימין, אני לוקח לעצמי נציגים, נציגים בו, שמה לנו כאילו אני אקח בשביל זה, וטוב, בואו נראה לכם איך אני עושה את הטבלה ואיך אני מאפיין את כל העניינים. אז אמרנו, אנחנו מכניסים X, אנחנו נכניס פה F'ג עם X, ומסקנות. ובואו נחליט ש... טוב, אמרנו שאנחנו מכניסים את כל הנקודות שחשודות כפיתול. את כל הנקודות היא הגדרה. ונציגים מימין ומשמאל. אז בואו נתחיל עוד פעם, נניח שאנחנו מכניסים, יש לי פה נקודה שחשודה בפיתול, ובואו נכניס עכשיו את הנקודות היא הגדרה. בואו נניח שזה דרך אגב, זה שתיים פה. ונקודה השנייה שחשודה כפיתול, נניח שיש לי שתיים, כן? ובצורה דומה אם יש יותר. ושוב, אני מכניס נציגים. משמאל L1, בין L1 ל-Z1, בין Z1 ל-Z2, בין Z2 ל-L2, וגדול מ-L2. מה אני עושה עם הנציגים האלה? אני מכניס אותם לנגזרת השנייה, ואז ככה. אם הנגזרת השנייה גדולה מ-0, אז מסתבר ש-F כמורה. כן, או כמורה מלמעלה. כן, אמרנו כמורה מלמעלה, זה סגנון של... דברים שהם מהסגנון של הקערה. אם F תגיים קטן מ-0, אז F כאורה או כמורה מלמטה. שזה אמרנו משהו כזה, דווקא הסגנון שהוא הפוך לקערה, הוא סגנון שיתאים לי ל... לייצוג של קהירות. עכשיו, ברגע שהכנסתי את הנציגים, בוא נדבר על L1 נגיד. נניח שפה זה היה, הנגזרת השנייה הייתה חיובית, אז המסקנה הייתה שזה כמור מלמעלה, או כמור, שזה אמרנו משהו כזה, נניח שזה היה נותן לי משהו כזה, בסדר? ונניח שמימין היא הייתה ל-L1, אבל בין משמאל ל-Z1, היא הייתה שלילית, שזה הייתה קהורה, נניח משהו כזה. אז הייתי יכול להגיד שהנקודה הזאת היא נקודת פיתול. כן, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, אם יוצא לי, אני רק אגיד ככה, כן? זה ככה אני עושה את הבדיקה, זה מה שמאפיין לי את הנקודות, ואם זה באמת משנה לי מקמירות לקהירות, או מקהירות לקמירות זה פיתול, כן? אז זה כותב פיתול. אם לא, אבל אני רק אגיד דבר אחד, אם הסימן בנקודה... בסביבת הנקודה. שחשודה כפיתול. לא משנה סימן, זאת אומרת, זה היה יוצא לכם פה, נגיד, בוא נדבר על הנקודה L2, היה יוצא לי נגיד פלוס וקלוס. כמור וכמור. אם זה כמור וכמור, זה כמו שזה נשמע, זה לא... זה פשוט לא... אין בעיה שזה יהיה כמור וכמור, זה פשוט מאוד לא נקרא פיתול. זה לא פיתול. נקודה נחמדה, רק לא פיתול. לא משנה סימן, אז אני אומר שהיא
לא פיתול אלכסוני, כן? זה נקרא פיתול אלכסוני. הסגנון של הפיתול הזה, בניגוד לפיתול אופקי שיש אותו בטבלות הערכים של הנקודת קיצון, שאם יוצא לי שם בנגזרת הראשונה פלוס פלוס או מינוס מינוס, זה נקרא פיתול אופקי. פה, אם זה פלוס פלוס או מינוס מינוס, זה נקרא, אז לא פיתול אלכסוני. אז זהו לא פיתול אלכסוני, פשוט ככה אני אומר. יש עוד איזה הערה שאני רוצה להגיד, זה היה מבחינת, כן, רק אגיד על הנקודות אי הגדרה, ששוב מה שאמרתי, נקודות אי הגדרה נכניס לטבלה, למרות שהן לא יכולות להיקרא פיתול כי הן לא קיימות, אבל הן כן יכולות לשנות, כי הן יכולות לשנות סימן לנגזרת השנייה. או יותר נכון, שונות מקמירות לקהירות או הפוך. כשאני אומר הפוך, אני מדבר מקהירות לקמירות. זאת אומרת, כן יכול להיות מצב שבנקודת ההגדרה זה משתנה ממינוס לפלוס. אם לא יקרה פיתול, זה עד אחד, כי הוא לא נקודה, שהיא לא נקודה קיימת, אז אני יכול לקרוא לה פיתול. אבל אני כן יכול להגיד שהיא משנה מקהירות לקמירות, ואז למה חשוב להכניס את הטבלה? כי נגיד, אם לא הייתי מכניס את ה, יכול להיות שהנציג שלי היה רחוק מדי, לא בסביבה המספיק קרובה לנקודה שחשודה, והייתי יכול לטעות באפיון של הנקודה. אוקיי, אז פה אנחנו נסיים. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.